הרב בני לאו, יהושע פרק י"ח. סוף סוף, פעם ראשונה אנחנו נפגשים עם מקום המשכן, בשילו. שימו לב, אנחנו בפרק י"ח, גמרנו כבר 7 שנות כיבוש של יהושע. אנחנו כבר בעומק הנחלות של יהודה ושל יוסף, עם הפרובלמה של שבטי אפרים ומנשה. לאט לאט כבר הארץ מתחילה לקבל פנים, ורק עכשיו בפרק י"ח, הפסוק הראשון, ויקהלו כל עדת בני ישראל שילו, וישכינו שם את אוהל מועד, והארץ נכבשה לפניהם. זה כמובן פסוק שעומד בפני עצמו, שרוצה להזכיר לנו שישראל נכנסו עם ארון ברית השם לארץ. איפה ארון? הנה ארון. משכינים אותו בשילו, אבל עד עכשיו עוד לא הגענו לשם. אומרת לנו, אומר הפרק כך, ויוותרו בבני ישראל, אשר לא חלקו את נחלתם 7 שבטים. 7 שבטים שעדיין איפה הם נמצאים, אנחנו מבינים. הם נמצאים בגלגל. למה הזכרנו את שילו? כי עכשיו אנחנו ניקלים כל עדת ישראל אל השילו, שם במקום ארון ברית האלוהים, באים שבטים לתנות את צרתם. יהושע תוקפני מאוד כלפיהם. ויאמר יהושע אל בני ישראל, עד אנה אתם מתרפים לבוא לרשת את הארץ, אשר נתן לכם אדוני אלוהי אבותיכם. הבו לכם 3 אנשים לשבת, וישלכם ויקום ויתלכו בארץ, ויכתבו אותה לפי נחלתם, ויבואו אליי. והתחלקו אותה 7 חלקים. זאת אומרת, אנחנו בעצם נמצאים בשלב מתסכל, שמישהו פה גורר רגליים. בואו ניכנס אל הפרק הזה בצורה טיפה מסודרת. יש פה ממש מתח עצום לגבי 7 שבטים שרוצים לרשת ארץ, אבל הם לא עושים באחריות, בעמידה על רגלי עצמם, הם לא עושים את מה שצריך לעשות. משהו פה מאוד מאוד מתסכל במהלך הכולל. קודם כל נתחיל במילה הראשונה של הפרק, ויקהלו. ויקהלו, הרי תמיד יהיה לשון קהל. עכשיו, אנחנו יודעים שחלק מהשבטים, אם אנחנו מורידים את ראובן גד, שבט מנשה, מורידים את אפרים ומורידים את יהודה, אנחנו כבר נמצאים 5 שבטים שמסודרים. מסודרים, זאת אומרת, כבר נחלו את נחלתם. נשארו 7 שבטים, ולכן הביטוי ויקהלו כל עדת בני ישראל שילו היא מאוד מעניינת, כי זה לא כל עדת בני ישראל, אלא רק חלק מן השבטים שעכשיו היו צריכים למצוא בית. ההמשך, המילה הבאה בפרק, שילו. שילו כעיר העיר המשכן מופיעה פה בראשונה. עכשיו, למה היא מופיעה פה? למה הם מגיעים עכשיו? מה פתאום הם עולים מהגלגל? מה קרה שאנחנו פתאום נזכרים שיש בידינו את ארון ברית האלוהים, ואנחנו באים אליו כדי לתנות את צרותינו? יש פה רמיזה עמוקה לכך שה נחלה הזאת של 7 השבטים היא לא מתנהלת בדרך טבעית, רגילה, של פוליטיקה ושל אסטרטגיה ושל הכיבוש שהיה בשלב הראשון והנחלה בשלב השני. פה מתרחש איזושהי, יש איזה רגע של מבוכה. אנחנו יודעים, יש ארץ שנכבשה, אבל היא איננה מיושבת. המסורת של חז"ל על הפסוק שלנו, רש"י מביא את זה, אחרים מביאים את זה, שהפרק שלנו הוא בעצם שייך לסוף 14 שנה. זאת אומרת, אחרי 7 שנות הכיבוש, אחרי 7 שנות הירושה והנחלה של 5 שבטים, עכשיו ויוותרו 7. ויוותרו, המילה בפסוק ב', ויוותרו בבני ישראל, מתוך השבטים האחרים נשארו 7 שלא קיבלו את נחלתם. מאוד עצוב, מאוד עצוב לראות את הפסוק הבא שאומר יהושע אל בני ישראל, כלומר אל 7 השבטים, הוא קורא להם אל בני ישראל, הוא קורא להם אפילו כל ישראל, עד אנה אתם מתרפים. מתרפים, אתם זוכרים? נרפים, אתם נרפים. האחרון שאמר עלינו נרפים היה פרעו, שבאנו לבקש את החופשיות, את החופש, את החירות ממצרים. עכשיו אומר יהושע את אותה מילה אלינו, 7 שבטים, אנחנו מתרפים לבוא לרשת את הארץ. בעצם יהושע טוען טענה כנגדם. הוא אומר, את החלק של הכיבוש גמרנו. עכשיו אתם הייתם אמורים ללכת איש איש לנחלתו שנפל בגורלו, ובפועל לעשות את המעשה של עם יורש ארץ.
אין ניסים, אין שום דבר מגי שיקרה פה. אתם אמורים לייצר תנועה של הנהגה פנימית, של זקני שבטים. ולכן אומר להם יהושע, עכשיו שלושה אנשים לשבת, זאת אומרת, אנחנו מדברים בסך הכל מתוך שבעה שבטים, כפול שלוש, זה המבנה, אנחנו צריכים חבורה שהם ילכו פיזית בארץ ויכתבו אותה, את שמות הערים, את היישובים, לפי נחלתם, הרי הגורל כבר ניתן, אתם צריכים רק עכשיו לסרטט את התחומים. מה אתם שומעים כאן? אתם שומעים כאן בעצם מאבק. אתם שומעים פה בעצם שאלה של גבולות, אתם שומעים פה מאבק של ראשי, אני רואה את זה מול העיניים, ראשי מועצות מקומיות, שאומר איפה עובר הגבול שלך ואיפה עובר הגבול שלי, ואז אנחנו מתחילים הפרק של היום וגם הפרק של מחר, שמתאר את כל המהלך הזה של איפה עוברים הגבולות של שבעת השבטים, זה סוג של ניסיון להגיד, אני קובע לכם עכשיו מהו הגבול וזהו, ויותר אנחנו לא מתווכחים על חלוקת הנחלות, אלה הנחלות ולא יותר. הפרקים האלה שלנו, פרק י"ח ולמחורת פרק י"ט, הם פרקים שיש בהם מצד אחד ריאליה מאוד מאוד גדולה, שמתארים את הגבולות, מתארים את הנחלות, מצד שני, יש גם צד שני. הצד השני הוא הצד העצוב, שאומר, זה לא קרה לנו באופן טבעי, לא היה בנו בשבעה שבטים, לא הייתה את הזרימה הטבעית שאומרת, אנחנו יורשים בעצמנו. היה צריך איזו נזיפה גדולה מטעם יהושע, שיעיף אותם לתוך נחלתם. אנחנו נראה גם בפרק הבא, איך כותבים את הגורלות וחוזרים לשילו, ומייצרים מחדש את התנועה של עם יושב בארץ. Thank you.